אני בחנתי את ההשפעה העתידית של טכנולוגיית המציאות המורחבת, XR, תכף אני אסביר גם כמה זה XR. כי המונחים משתנים וכל הטכנולוגיות היא משתנה, זאת אומרת, אנחנו יכולים פה עכשיו, אני אלך עכשיו למחשב, תמיד אני רואה איזה משהו חדש שהמציאו. השינויים הם מטאוריים, ודווקא אני רוצה לגעת גם כאן על כל מחלקה ומחלקה, זאת אומרת, אם זה מחלקת הפיתוח, רשתות חברתיות, את שומעת עדי? רשתות חברתיות, יכולות להיות מותאמות ל-VR. וגם כן. שזה אומר פייסבוק ואינסטגרם. מפתחים במקביל כלים לייצור, זאת אומרת, כלים של פוטושופ, כל מה שקשור ל-After Effects ופרמייר ופוטושופ, שכבר הכניסו כלים ב-2018. והשנה הם מפתחים כל מיני חברות מכל הסקטורים, מפתחים במיוחד בשביל הטכנולוגיה הזאת כל כך הרבה כלים, וכל יום מפתחים כלים. AR זה מציאות רבודה, זאת אומרת שאנחנו יכולים להציב אלמנטים וירטואליים בעולם שלנו. כמו פוקימון. כמו פוקימון בדיוק, ודבר שכולנו מכירים, זה בעצם... עכשיו עשינו VR? סנאפצ'אט. כן. סנאפצ'אט. זה בעצם AR. אנחנו מציבים אלמנטים מפתימים. כל הפילטרים באינסטגרם, זה... בדיוק הטרקינג, זה מה שהיה מייחודי אנשי המסע. בהמשך מה שהוציאו זה אפשרות גם כן להציג אובייקטים תלת-ממדיים במרחב, זאת אומרת אני למשל כיסא שאני יכול לראות אותו איך הוא נראה כאן, או דרקון שמסתובב על השולחן ואני יכול בעזרת הטלפון לראות איך הוא זז. איקאה עושה, נכון, איקאה עושה, נכון. אתם יכולים למשל להוריד אפליקציה של איקאה ולראות את המוצרים שלהם, איך הם עומדים בדיוק בסביבה הטבעית שלנו, תוך הבית. זהו, טלי עכשיו. זה שינה לי את העולם עכשיו. מפנת הבית. זהו, טלי עכשיו הבית. איקאה, רגע, אני רוצה לראות איך זה יראה. ויש לי, ויש לי. ספה, תראי לי ספה. המונח MR. המונח MR הגיע, וזה מציאות משולבת. הגיע בעקבות מייקרוסופט שהוציאה את ה-HoloLens. HoloLens זה משקפיים יכולות של מייקרוסופט. למה מציאות משולבת? כי בעצם הם גם כן הוסיפו את האפשרות ליצור אינטראקציה עם אותם אובייקטים וירטואליים. זאת אומרת, בגלל שאתם שמים את המשקפיים, אתם יכולים לשים לעצמכם מסכים גדולים בחדר. מצד שני, לפתוח אקסל שהוא יוצף לכם כאן, ואת פוטושופ או כל פרויקט של העבודה, וככה לעבוד. השנה הם הוציאו את ה-HoloLens 2, שזה מכשיר מאוד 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 עוצמתי. מייקרוסופט. הם הוציאו את ה-HoloLens 2, שתכף אנחנו נעבור ונראה אותו, שהוא מכשיר מאוד מאוד עוצמתי. נאסא משתמשת ב-HoloLens 2, הם ממפים את מאדים ומסתכלים לראות איך הם יכולים לעשות, לתת לרובוטים שלהם נקודות ציון בלי שהם יפלו לתוך מכתשים או כל מיני דברים כאלה. XR, XR זה מונח חדש לגמרי לגמרי לגמרי, זה בעצם מונח שמאגד את כל הטכנולוגיות האלה למקום אחד. מי שהוציא את המונח הזה זה דווקא גוגל, שהם מפתחים מערכת לבניית אתרים ב-VR ומגדל את כל המונחים האלה. מה זה XR? XR זה Extended Reality. מה זה פיתחה מערכת, כאילו כמו וורדפרס? סוג של מערכת שהיא מתחברת ל-API, זה API של WebGL, זה מערכת שיכולה להציג אלמנטים תלת-ממדיים במרחב, ב-WebGL. מה זה? WebGL. WebGL זה API תלת-ממדי, שאתה יכול להשתמש בו כדי להציג אלמנטים תלת-ממדיים באינטרנט. זאת אומרת, מה זה API? זאת אומרת, אני צריך להתחבר למערכת שלהם כזה? של WebGL, כן. אבל אני אסביר כי אני לא כן מציג את זה. טוב, אז ארבע מונחים אנחנו יודעים, מישהו יודע מה זה? זה האתר אינטרנט הראשון, שהוקם אי פעם בהיסטוריה, הוא הוקם ב-1991, אני לא יודע מי הקים אותו, אבל זה היה הדף הראשון אי פעם שהוקם. לא הרבה הגיעו לדף הזה, אבל... טוב, מישהו יודע מה זה? טלי יודעת מה זה. גם אני. מכרתי כאלה. כן. אתר ראשון. זה האתר הראשון שלי. שהוקם ב-2003. די. זה האתר הראשון שלך? האתר הראשון שלי לחברת VSC.
חברת ויזי הייתה... ביחס לשנה. כן. רזי חשני ביחס לשנה. ראית סירה קתדרה ב-2006, רום. מה? איך נראה הקתדרה ב-2006? בגדול, כששבינו משהו, זה כל האתר. זאת אומרת, היה מערכת ניווט, טקסט ותמונה. התמונה הייתה נשארת, מערכת הניווט הנשאר, היה רק הטקסט משתנה. לא היה קורה שום דבר, לא היה פה רספונסיביות, אף אחד לא היה מתאים את זה לשום דבר. היינו עושים את זה, מצבים את זה ב-800 על 600 לדעתי, וזהו, ולא היינו נוגעים בזה. שולחים את זה, מישהו היה עושה HTML, וככה זה היה עולה, ופה נגמר אף אחד לא שובר את הראש, לא ברזולוציות ולא דברים. אם אתה רואה מסחר של שיווק, תראו לכם, אתם שמים את המשקפיים, אתם נכנסים לאתר של רמי לוי, ואתם יכולים לטייל כמו במטריקס, בין המדפים, לקחת מוצר חלב, להסתכל עליו, לראות איך הוא נראה, מה הגודל שלו, לפתוח מוצרים, לראות כמה התכולה שלהם, לראות איך נראה המוצרים. זה נשמע הכי דמיוני, אבל לא. זאת חברה שנותנת לחברות סחר. אפשרות לראות איך המוצרים שלהם נראים על המדפים. לא יכול להסתריף, הרזולוציה שלהם מאוד מאוד גבוהה, אתם יכולים להיכנס למוצר ולראות ממש את מה רשום עליו, איך הוא נראה, איך גודל המקורי שלו. הנה זה אבי. אפשר לקחת את המוצר, להניח אותו בתוך הסל הקניות. קיצר, נעשה ככה קניות בהמשך. לפחות זה לסיים מסל הקניות. לא רק מדובר בכל מה שקשור למזון, מדובר כמעט לכל... ייצור קניון שלם, ופשוט לראות נעל ואת הגודל שלה ואיך היא נראית ולסובב אותה. אתה לא יכול באמת נגיד ללכת בחנות שהיא דו-ממדית ולסובב את הנעל ולראות ולהרגיש אותה ביד שלך ו... יש לי גם בטלפון כזה, יש אתרים שפה עושים את זה. כן, אתה יכול לראות את זה ב-AI. אבל זה שונה לחלוטין כי הרזולוציה היא כל כך גבוהה היום שאתה ממש יכול לראות את האיכות שלה ואת מה זה לעשות. אבל מה זה דורש כאילו מבעל חנות לבנות כל דגם שלו ב... יצרן. כן, יצרן. כן, אני באתי את זה מה שעשו. הם בכל מקרה עושים את זה. מגדל אותו, אמרתי לך. היום רוב החברות שמייצרות מוצר, הם מלכתחילה מייצרות אותו בתלת ממד. זאת אומרת, זה רק לקחת את המודל ולשלוח את זה לחנויות ולהגיד להם, תעלו את זה. זה כמו תמונה היום. כאילו, כמו פקשופ של כל מוצר. פה התחיל האוויר, האוויר התחיל ב-1991. דרך אגב, זה השנה שהאתר הראשון עלה לאוויר, זה היה גם כנראה... סיפקתי בו. היה בדיזיגוף סנטר, שלושה כאלה, ואתה יושב עם סריק, זה היה כזה גרוע, שאמרת לי שיש את הדבר המגניב הזה, אני מבחינתי חיברתי את זה לזה, חושבתי זה הולך להיות על הפנים. בדיוק, אני אסביר לך למה. אחר לגמרי. המכשיר הזה דרך אגב עלה בין 50 ל-200 אלף דולר כל יחידה. בקטנה. הרזולוציה הייתה מחרידה, משחק אחד שהוא היה... אוקולוס ריפט היה... אם לא היו מייצרים את זה... כגיוס? כן. לא היו מגיעים, זאת אומרת, כל דבר מתחיל מזה משהו. בשנת 2012, אני טועה? כן. 2012. בחור בשם לקי. הקים קיקסטארטר עם איזה... אין ספק. לקי, כן, לקי גדול, ותכף תראו למה הוא לקי. דרך אגב, אפילו שרתי פה את ה... נאמר לקי, שר בכסף? שזה הבחור הזה. ברור. לקי, and I'm a virtual reality enthusiast, and it is... דווקא לה, שם שלו? My name is Palmer Lucky, and I'm a virtual reality enthusiast, and the designer of Direct. In Long Beach, California. And I was interested in stereoscopic... הוא בעצם התחיל מהגרעה של ההורים שלו.
ומה שקרה ללאקי זה ורי ורי לאקי. פייסבוק רכשה את הקלוס שלו ב-2.2 מיליארד דולר. בשנת 2014. שזה המכשיר הזה, זה בעצם המכשיר הראשון שהם הוציאו. גוגל שמע את מה שהם עשו, הם התפוצצו מצחוק, גוגל, והם הוציאו את הדבר הזה. הם אמרו, למה השקעתם 2.5 מיליארד, אנחנו שמים פה שתי עדשות, שמים קרטון. רגע, הוא היה בשביל סמארטפון? זה היה המכשיר? לא, המכשיר הוא בא עם טכנולוגיה מובנית, שהייתה מתחברת למחשב מאוד מאוד חזק. מחשב מאוד חזק, שהיה אפשר להציג בו משחקים או תוכנות. באו גוגל, אמרו למה, קחו את הטלפון שלכם, שימו כאן ונשים את שני עדשות וגם נמכור את זה ב$2. את זה ראיתי, זה ראיתי. בשביל זה השקעתם 2.5.2, וזה הנזק הכי גדול של ה-VR. כי אנשים שהשתמשו בזה, כולם הלכו לקנות את זה או משהו שהוא דומה לזה. היה פה חוויה. במאה שקלים, הם שמו את זה, אמרו, מה זה הגדול הנפש הזה? הם לקחו את זה, זרקו את זה לפח, אמרו, אני לא מתעסק עם VR, אני לא רוצה לשמוע VR. מבחינתי זה השטות הכי גדולה ואין לזה שום עתיד. שזה רוב האוכלוסייה בעולם עשתה. זאת אומרת שאבל זה קצת הלך להם בלדפוק את הבול. זה בדיוק מה שאתה אמרת. בול. מה? כן? לא, שאני ראיתי את המכשיר 91, אז זה כל כך לא הרשים אותי. אז אני אומר שהוא אומר שזה היה פגיעה, זאת אומרת, זה די עבד להם. הם זינו את אוקולוס, לפני שהיה להם מוצר. הם זינו את אוקולוס, הם זינו את כל הטכנולוגיה הזאת. אבל מה שכן, זאת אומרת, דברים אמיתיים בסופו של דבר מחזיקים מים, כי כל הטכנולוגיה הזאת, כל המכשיר הזה פשוט נעלם ונשרף ונכחד ואף אחד לא נוגע בזה. הם גם לא מייצרים לא כאלה ולא דברים שמתחרים כמו הסמסונג גיר וכל הדברים. יש כל כך הרבה מכשירים בטכנולוגיה הזאת שכבר אני הפסקתי לספור. חומרה ויש את התוכנה. התוכנה מוגדת במקום אחד והרבה מאוד מפתחים למקום הזה, והחומרה הוא כל אחד יכול לפתח חומרה משל עצמו. וכל אחד מציג את זה קצת בצורה שונה, אבל כולם משתמשים באותה טכנולוגיה ומתקדמים לאותה מטרה. כדי שנוכל באמת להבין, כאילו אם אנחנו באמת הולכים עכשיו להיכנס לטכנולוגיה חדשה ואנחנו נתחיל לפתח ל-VR ולעצב ל-VR, אז אנחנו חייבים להבין כמה דברים, לראות לאן המשתמשים הולכים. כי בסופו של דבר, אם לא יהיה צרכנים, אז אנחנו לא נעשה עם זה כלום. כדי שיהיה צרכנים, יש הרבה בעיות שהחברות הגדולות צריכים לפתור, והשאלה היא אם בכלל החברות הגדולות מעוניינות לפתור את זה, והן חושבות שזה עתיד, כי אם החברה הגדולה לא הולכת להתעסק בזה, אז הדבר הזה, יזניחו את זה, ואנחנו גם כן לא נגיע לאתרים או לוויב שקשורים ל-VR, או לטכנולוגיה בכלל שקשורה לזה. אז אנחנו צריכים לראות איך הם הולכים לפתור את הבעיות, ויש הרבה מאוד מכשולים, שזה ראיתם כמה קבלים, כל הדבר הזה. יש עכשיו גם מה זה, יצאה את הקווסט, כן, שזה אחותי לדם. נכון. צריך מצלמות, צריך מחשב יקר, מחשב חזק, המכשיר עצמו יקר, יש הגבלה בטיפול. רזולוציות, סתם אני אתן לכם איזה דוגמה, הביט סייבר, אני אתמול הורדתי אותו, ורציתי שתחוו אותו, אז הורדתי, היה שם פק של מוזיקה חדשה. אז נכנסתי וה-UX שם הוא מדהים, הוא מאוד אינטואטיבי, כן. ואתה מהר מאוד יכול להגיע ממקום למקום, הם עשו שם ה-UX ממש מדהים, וה-UI מדהים, וכיף לעבוד איתו, אפשר להגיע מנקודה לנקודה בצורה הכי פשוטה והכי יעילה, והגיעו למטרה של ה-UX. אבל, כשרציתי לקנות, אז הוא ביקש ממני כרטיס אשראי. עכשיו אני עם משקפיים והכרטיס אשראי ביד, אבל אני לא רואה כלום. אז אני צריך להוריד את המשקפיים. אז יש עדיין הרבה בעיות שמונעות מהדבר הזה באמת להגיע לכל בית, שיפעילו את זה ביום יום, וברגע שיפעילו את זה כמוצר יומי, אז גוגל פיתחה ב-2017 את Web VR. Web VR זה כפי שדיברנו אותו בהתחלה. To be a pivotal year for VR and custom business solutions. We are eager to see what web developers use web VR for next. So web VR content's arriving and web VR browser support is already here. Web VR is basically a tool that Google is developing
כדי לעודד אותם להתחיל לפתח אתרים לפלטפורמת ה-VR. היא משתמשת ב-API של WebGL, שזה קשור לתלת ממד, שאפשר להציב אובייקטים מסביב ולבנות סביבה וירטואלית אמיתית. ב-2017 הם קראו לזה WebVR, השנה הם ועוד כמה חודשים הולכים להציג את ה-WebXR. הם שינו את המונח הזה כדי לתת מעטפת לכל הפתרונות, והם יצאו השבוע לדעתי במחיר זו ל-WebXR. זה אחד המשתמשים שהציג איך בסופו של דבר הוא משתמש במיפוי תלת ממדי ואלמנטים של גופים במרחב, והוא יצר מין אתר וירטואלי ממש בשניות. יש עכשיו את הגוגל מפס שאתה יכול לראות. חום VR, זה מעניין. ברגע שאתה מכניס את המשקפיים, אתה רואה את המרחב בצד המדהים, ואתה יכול לגשת בכפתור כפתור, יש פה צור קשר, או אפשר לבנות את זה בצורה אחרת, אבל בעיקרון, לאן שזה הולך, אתר אינטרנט יהיו הולכים להיות מובנים משני שכבות. שכבה של הרקע שהיא וירטואלית לתלת-ממדית, 360 מעלות, והשכבה של הלרים שהיא יכולה להיות בנויה בכל מיני... second life של VR, אחי. למה שהם לא יקחו את האתרים ופשוט יעשו להם פרוססינג ויהפכו אתר רגיל לאתר שהוא VR? אתה מדבר על מה? כמו המהפכה הרספונסיבית? כן, ככה אתה דפים, אתה יכול להעביר את הדפים ככה, אתה יכול לראות, זה בערך אותו דבר, בשביל מסוים זה יקרה. אבל השאלה אם תתקבל את החוויה של באמת להסתכל ולהסתובב ולראות את כל המרחב, כי יש לזה, הרי לוויה יש לזה משהו. יש כמה אופציות להשתמש במיפוי תלת ממדי, שזה עוד תמונה או סרט או תלת ממד. הכי מרשים זה תלת ממד, כי אתה לא מאבד לא מאיכות שלו, אתה עובד עם פוליגונים, וזה הסיבה שמשתמשים ב-WebGL. מה זה פוליגון? פוליגונים זה אלמנטים תלת ממדיים. כשהם נכנסים והם הולכים להיות כאלה יפנים, דמויות יפניות? כמה זמן יש לי? לא זוכר. אז הוא גלה שזה חבר שלו. זה מעניין. יש לי מלא מידע. אתה רוץ, אבל אל תתן אנשים להפריע לך. טוב, תקשיבו, פייסבוק. פה, לדעתי פייסבוק, זאת ש... אני לא יודע אם זה בגלל שהם השקיעו 2.5 מיליארד דולר על הטכנולוגיה הזאת, הם פשוט כולה נמצאת בדבר הזה. הם שמו לעצמם מטרה והם אומרים, זה העתיד, אנחנו הולכים לשם... אחת מהבעיות הגדולות של מציאות מדומה שאנחנו לא יודעים, אנחנו לא רואים באמת הידיים שאנחנו צריכים כל מיני כלים כדי להבין להיות מי. ופייסבוק החליטה לקחת כל בעיה ובעיה ולפתור אותה ולהנגיש את המוצר הזה לקהל, מאוד חשוב לה שהדבר הזה יהיה נמצא בכל בית ושאנחנו נשתמש בזה שימוש יומיומי. Remember the first time that you tried out touch controllers, right? How awesome it was. You're just able to, you know, look down in virtual reality and reach out and grab something or throw it and do something with it. המטרה בסופו של דבר זה להתפטר מכל הגאדג'טים ולתת לאנשים את התנאים המינימליים כדי להפעיל את הדבר הזה ללא צורך בשום גאדג'טים סביב. And I'm excited to announce that early next year we're launching hand tracking on Quest. עכשיו אני רוצה להסביר לכם משהו. מה יש לו אבל עליהם? כדי להפעיל את האוקולוס שלהם, המצלמות הקודמת, הייתה צריך להציב 4 מצלמות או 5 מצלמות במרחב. הם השנה הוציאו את האוקולוס קווסט, שאת המצלמות הם שמו בתוך המכשיר עצמו, ככה שאתה לא צריך שום מצלמה מסביב, לא צריך התקנה, לא צריך כבלים. המכשיר עצמו לא צריך שום כבלים, המחשב נמצא כבר במכשיר עצמו. הם הוציאו כמה גרסאות, גרסה אחת עם קבלים כדי לא, בלי קבלים עדיין הרזולוציות והאיכות של המעבד היא לא כל גבוהה, אז הם עדיין משתמשים במחשבים מאוד גבוהים, מי שרוצה לשחק משחקים מאוד מורכבים למשל. אז את המצלמות הם שמו ב-VR עצמם.
I want to see it. Let's check this out. וזה גם כן פתרון לקטע עם הכרטיס אשראי ולהקלדה. זה עדיין לא עובד ב-100%, אבל זה הדרך לשם. תראו איך הוא גולל. תחשבו על סביבת העבודה עוד 10 שנים, בסופו של דבר אתם לא תצטרכו להגיע למשרד, כל מה שתצטרכו לעשות זה רק לשים את הדבר הזה על הראש ולהתחיל לעבוד בבית, יספרו לכם את השעות ולא תצטרכו לצאת מהבית בכלל. אז קודם כל מסביר על ה-UX ואיך זה עובד בדיוק, ואפשר לראות איך הוא משתמש. אבל זה יצא כבר ה-UX, לא? הטכנולוגיה הזאת של האד טראקינג היא יצאה לדעתי בחודש האחרון ולא בשבועיים האחרון. אין, זה 12 בדצמבר. כן. משוגע.